שלום, אז אני עושה הגרלה על קלפי סופרגול מונדיאל. כדי להשתתף בהגרלה אתם צריכים להירשם לערוץ ולכתוב בתגובות שאתם רשומים, וזה הכל. אני אבחר 6 זוכים שיזכו בכמות קלפים. תראו את כל הקלפים שיש פה, יש כאן כל מיני קלפים טובים. אבל אני רק רוצה להגיד לכם שכנראה הברקודים לסרוק לא יעבדו לכם, כי יש צופים שפשוט צפו בסרטונים קודמים שהעליתי וסרקו את הברקודים, אז זה לא יעבוד לכם. אבל אני נותנת לכם את הקלפים, שזה גם משהו. זה הכל, תירשמו לערוץ ואולי תזכו העגלה, כל הקלפים האלו. ביי!